שלא רוקד, מי שלא רוקד, דפוק. שלום לכם. נכון, אתם שרים את המילה הזאת תמיד. טוב, מדענים מצאו פיטה שנאפתה על ידי ציידים לקטים בצפון מזרח ירדן של היום לפני כ-14,400 שנה. השאלה היא כמובן, מדובר בניסיון להשיב לשאלה האם קודם כל הייתה חקלאות ורכז לחם או שהלחם דווקא קדם לחקלאות, אז בשאלה הזו עוסק המחקר שהזכרתי בתחילת התוכנית, מחקר שנערך על ידי חוקרים מאוניברסיטת קופנהגן, אוניברסיטת לונדון ואוניברסיטת קיימברידג'. המחקר הזה פורסם בכתב העת Proceeding of the National Academy of Science, שבו מתוארת אותה פיטה. על פי המחקר, שימו לב למסקנה, הלחם קדם לחקלאות. אולי אפילו היה זרז של המהפכה החקלאית. זאת אומרת, הלחם היה קטליזטור, מילה יותר מתוחכמת לזרז, של המהפכה החקלאית ושל ביות החיטה. אנחנו רוצים לדבר עם דוקטור דוד בונפיל, חוקר במרכז מחקר גילת של מכון וולקני, על המחקר הזה ועל אולי גישה שסותרת אותו. שלום לך. בוקר טוב. טוב, אז אנחנו יצאנו מתוך המחקר הזה, אבל אנחנו כמובן נשמח לשמוע את מה שאתה חושב גם על המחקר הזה ועל הממצאים במציאות. כן, אז אני בתור אגרונום, התחום שלי הוא לא ארכיאולוגיה. כן. אבל אני מתעסק הרבה בלחם, ואנחנו באמת מארגנים בעוד יומיים כנס שמתעסק בעיקר במצוינות של חיטה ומה שעושים עם חיטה וכל מה שקשור בזה, עד הלחם כמובן. והממצא הזה מירדן מלפני שבוע, בהחלט אנחנו באיזשהו מקום נוגעים בו, כיוון שההרצאה הראשונה שלנו תתעסק עם ביות של החיטה, עם גנטיקה, עם נקודת מבט של גנטיקה, בוטניקה וארכיאולוגיה. והשאלה הקשה הזאת, האם ביות החיטה קדם לאפייה, או שמא האפייה קדמה לביות, אני מניח שלא תמצא את הפתרון בכנס עצמו, וזה הארכיאולוגים עוד התעסקו איתו עוד רבות. מה שבטוח שהממצא הזה מירדן הוא רק מצטרף לממצאים עוד עתיקים יותר מהארץ, שנמצאו לפני 23,000 שנה, כך הם תוארכו מאזור העולו, שגם שם מצאו תחינה, וגם שם מצאו אפר, וגם שם מצאו, אמנם לא מצאו פיטה, את הפיטה לא מצאו שם, אבל בהחלט יש לנו עדויות שגידול חיטה ודגנים אחרים ותחינתם והשימוש שלהם בתזונה כבר היה אלפי שנים פה אחורה. אני מנסה להבין את המושג ביות החיטה. מה זה אומר? כשאנחנו מדברים על לוויית חיטה, הכוונה היא מה? לשתילה של, לפיזור של זרעים בצורה מבוקרת? למה הכוונה? ביות חיטה זה אומר בעצם מעבר מצמחי הבר, צמחי הבר של הדגנים ובמיוחד קרובי הבר של החיטה והסורה גדלים באזורים מסוימים, כולל בישראל. עכשיו, צמח הבר, אחת התכונות העיקריות שלו זה שהוא מפזר את הזרעים. וכשהחקלאי רוצה לקצור ולאסוף את היבול, ברגע שיש את התכונה הזאת של פיזור הזרעים, אז בעצם יש פה התנגשות. והביות, השאלה, זה תהליך שבעצם הביא את המצב שהחקלאי יכול לזרוע ולקצור ולאסוף את הזרעים בדרך מוכוונת, ובצורה הזאת לשמור יבול ולשבת במקום מסוים, ולא לנדוד אחרי הצמחייה שגדלה בכל מקום, ללכת אחרי האוכל, אלא פשוט לייצר את האוכל איפה שאתה יושב. וזה היה כרוך גם בשינוי, טוב, אני לא אומר גנטי, כי אני משער שלא ממש הבינו, ממש בשינוי של החיטה? או בבחירה? אין ספק שההבדל הגדול בין צמחי הבר לצמחי התרבות היום, של רוב הגידולים שאנחנו מגדלים היום, הוא שינוי גנטי שחל כמובן לא באופן יזום על ידי האדם, אלא על ידי מוטציות וברירה טבעית, אבל אחת התכונות העיקריות זה באמת התפרקות אברי התפוצה בדגנים, זה השיבולת, ופיזור השיבוליות ופיזור הזרעים, שזו תכונה של צמח בר צריך אותה בשביל להמשיך לשרוד לגדל לדור הבא, ואילו הבן אדם שרוצה לנצל את הזרעים, זו תכונה רעה בשבילו, כי הוא רוצה לאסוף את הזרעים, הוא לא רוצה לאסוף אותם מהאדמה. אז זה שינוי שחל, הוא חל אלפי שנים אחורה. האם האדם עזר לתהליך הזה שהוא ברר את הצמחים החריגים האלה שהצליחו לשמור את הגרעינים עליהם? אני מניח שכן.
אבל זה היה תהליך שקרה אלפי שנים אחורה, וזה רק כיוון אחד של דרך להביא את, את דגני הבר ובהם החיטה והסורה, ובעיקר החיטה, את האם החיטה, להביא אותה ליישום ושימוש ביום יום על ידי האנשים. עכשיו, אני מבין, הפיתה שנמצאה היא בת מעל 14,000 שנה. זו העדות הראשונה לסוג של לחם אפוי או פיתה אפויה, או שיש עדויות שהן לפני התאריך הזה או נקודת הזמן הזו? עד כמה שהבנתי, זאת כרגע הממצא האפוי העתיק ביותר. ממצאים של תחינה, של קמח, של אפר, יש מתקופות קודמות יותר. אוקיי, מעניין. אז כן, אז כן היו עדויות לתהליכים דומים לפני, אבל זו בעיניך... זה הממצא המיוחד שלה, שנמצא בירדן כרגע, שזה בעצם ממצא אפוי. צריך לזכור גם שהאזור הוא שם, זה לא כל כך אזור של גידול דגנים, ודאי לא היום. זה מדבר. אז כך שהתנאים שם עזרו לפיתה לשרוד, מה שהיה קשה לדברים אפויים לשרוד במקומות עם תנאי מזג אוויר יותר ממוזגים ועם לחות יותר גבוהה. עכשיו, אז אפשר לומר אז שאפיית לחם כסוג של מסקנה בין היתר של המחקר הזה, אפיית לחם או פיתה קדמה למהפכה החקלאית? למרות שזה נראה לנו הפוך, זה לא. אני מעדיף לא לענות על השאלה הזאת, כיוון שזה ממש תחום שארכיאולוגים וקבוצות מחקר רבות נחלקות בהם, ואני יותר מהצד של החיטה והאיכות של החיטה, ופחות בצד מה היה לפני 14,000 שנה או 23,000 שנה. אוקיי, והחיטה שאנחנו אוכלים היום היא אותה חיטה קדומה, או שגם בה יש סימנים לשינויים גנטיים? חל שינוי בחיטה שאנחנו מגדלים היום. כמו שאמרנו, התחלנו עם צמחי הבר, אז יש צמחי בר שעדיין גדלים, כולל היום, למשל אם החיטה שאהרונסון זיהה לפני יותר מ-100 שנה, זאת חיטה שהיום לא מגדלים אותה באופן ישיר, שוב, בגלל פירוק השיבולת, ויש לה קרבה גנטית מאוד מאוד גבוהה לחיטה שגם מגדלים היום, בעיקר חיטה דורום. החיטה שאנחנו אוכלים כחיטת לחם, זאת חיטה שבמהלך אלפי שנים האחרונות, ועם החלאות שהיו באופן טבעי בין שני צמחי הורי בר, יצרו את החיטת הלחם, וזאת עיקר החיטה שאנחנו אוכלים היום. עכשיו, כן, מהבחינה הזאת, יש איזשהו שינוי, אבל השינוי הוא לא דרמטי. יש דמיון מאוד גבוה בין החיטה העתיקה, זנים מסורתיים וזני מורשת שאנחנו גם זורים היום, לחיטה, עיקר החיטה שאנחנו אוכלים היום, שבעיקרה היא חיטת לחם, אם זה למוצרים מאפה, או אם זה חיטת דורום, בעיקר לפסטה ומוצרים כאלה. עכשיו, בואו רק ברשותך לסיום, ספר לנו באמת על הכנס שאתם מתכוונים לערוך. אז הכנס הוא בעיקרו מתמקד בנושא, תחת הכותרת שלו הוא אלפא לסולד. זה כנס שלישי שהוא טרילוגיה של האלפא לזית, ליין ולסולד. זה בעצם האיכות הטובה ביותר לפי המקורות שלנו, מאיפה הביאו את הסולד הטובה ביותר. אז אנחנו בהחלט נתמקד בדברים מהמחקר העכשווי שעוסק באיכות חיטה. צריך לזכור שחיטה היא היום הגידול העיקרי שמכסה בערך שליש משדות ישראל מדי שנה, ולמרות זאת, כיוון שהתעשייה דורשת מוצר מאוד איכותי ומאוד אחיד, אז כל הזמן הדרישות הולכות ועולות. וכשנהוג היה להגיד שמשקעים הם הגורם העיקרי שמשפיע על החיטה, ואין כמו שנות בצורת, כולל השנה, להוכיח את זה, לעומת זאת, במחקר הנוכחי אנחנו בעצם מזהים שהגורם, אחד העיקרים שאנחנו מתמודדים איתו היום, הוא נושא של העלייה בטמפרטורה. העלייה בטמפרטורה משפיעה לנו גם על הייצור וגם על האיכות, ואנחנו בעצם מייצרים כלים היום שממפים את כל שדות ישראל מבחינת טמפרטורה,
לומדים את, את הקשר בין הזן להשפעה של הטמפרטורה, כדי שנוכל לתת המלצות לכל חקלאי, לכל שדה, לזרוע את הזן הנכון בשביל להניב את היבול הרב והאיכותי ביותר. מה שיפה בחיבור עם בכנס הזה שהוא מחבר בין מחקר לחברה, שאם אנחנו לוקחים את הנתונים האלה ומסתכלים על המקורות שלנו מלפני, למשל, 2000 שנה, בעצם רואים שמה שאנחנו עושים היום בשימוש בלוויינים, בשימוש באינטרנט ובכל מה שקשור בזה, בכל הטכנולוגיות הכי חדשניות, לפני 2000 שנה עשו דברים דומים. והדברים, בסיס הדברים הוא די דומה ודי קיים. השאלה אם ידעו לעשות את זה בדיוק בצורה שאנחנו עושים את זה היום או לא, זה כמובן נתון לוויכוח ושאלה וניואנסים לכאן ולכאן. אבל בכל זאת, מה שאנחנו מייצרים היום במחקר, הוא בצורה שתביא לכל קרת בית ולכל מאפייה ולכל צרכן בסופו של דבר, חיטה איכותית שהוא יוכל להפיק ממנה את הלחם או את מוצר המאפה האחר שהוא מבקש לעשות, עם הטעם, עם הריח, עם הניחוח הטוב ביותר, כי מה שאנחנו רוצים לספק זה בעצם את האלפא, את האלפא לסולת, את החיטה עם הקמח הטוב ביותר שאפשר להשיג עבור כל דבר. טוב, אני רוצה להודות לך על השיחה הזאת. תודה רבה לדוקטור דוד בונפיל, חוקר במרכז מחקר גילת של מכון וולקני. תודה לך על השיחה הזו. בוקר טוב, תודה רבה. והנה, אחרי שאכלנו לחם, מלון גוררי, אתה ביקשת דוגמיות, קיבלת שיחה.